אנחנו כאן, אינון, אלן, ערב טוב, אנחנו כאן נמצאים במחאה הגדולה הזאת, כאן ב... לא יודע להגיד גדולה, אבל יש את ה-1,500-2,000 איש, אנחנו לא יודעים את המספרים, זו לא הפגנת ענק, אבל זו הפגנה שעושה כאן רעש, ורק כדי לסבר את האוזן, תראו מה קורה מכיוון השמאל, זיקוקים שזורקים, בקבוקים, מה לא זורקים כאן על השוטרים, מחאה על סף האנרכיה, אנחנו נהיה כאן עם כל הפרטים, תוכנית אש, מיד מיד מתחילים. חזרנו חברים כאן, אנחנו ליד מעון ראש הממשלה, נמצא כאן ממש לידינו עם תגבור גדול של כוחות משטרה. אני את המעון מכיר היטב, מכיר את האזור היטב, תמונה כזאת לא ראיתי, לא זוכר שראיתי תמונה כזאת בארץ ישראל, לשמור על חיי ראש הממשלה ומשפחתו מחשש שאנרכיסטים יפרצו פנימה ולא יצליחו לעצור אותם. אז היה, נשמע משהו לא מכאן, זה נשמע כמו איזו הפיכה בקונגו, פעם הייתי שם באזור הזה. אז היה, איילת אמרם, אז היה לגמרי מה שקורה כאן. דברים כאלה לא חלמתי שאני אראה במדינת ישראל, זאת אנרכיה לשמה, טירוף מערכות, אובדן עשתונות של האנשים. מה שקורה פה מאחורינו ייזכר לדיראון עולם במדינת ישראל. ראש הממשלה נמצא תחת מצור, אין מילה אחרת, והשוטרים פה שומרים עליו בגופם, אין מילה אחרת. כן, זה נכון, כי המקום פה סגור, צריך לומר. העסק הזה נראה לא טוב. עורך דין חג'בי, אני חייב לספר לך. תראה, קודם כל, דיברנו על הדברים האלה, מתי אנחנו נרחיב יותר. אני שוחחתי עם דובר, עם עופר סלומון, דובר המשטרה, משטרת ירושלים, לפני שעה קלה. יש רישיון, אין רישיון. בסוף המשטרה אומרת לי, עופר אומר לי בצורה חד משמעית ורשמית, להפגנה הזאת אין רישיון. שאלתי אותו, מדוע ההפגנה הזאת מתקיימת? אנחנו לא חייבים הסברים. מדוע ההפגנה הזאת על הכביש? לא חייבים הסברים. רמת, אני אתן את האינפוט שלי לעניין הזה, אבל כעורך דין וכמי שמייצג, אתה מייצג עצורים יהודים, מה שנקרא נוער גבעות, כאלה ואחרים, על דברים שלא מתקרבים לאנרכיה הזאת. שם מפעילים כוח, וכאן נותנים להם מראש להפגנה בלי רישיון להפגין. קודם כל, ברור שההפגנה היא בלי רישיון, היא לא יכולה להיות עם רישיון, מאחר שאנשים פה לא עומדים בתקנות של קורונה וכדומה. עכשיו, אני רוצה להגיד לך, בועז, אני פה נמצא אולי 20 דקות, אתה לפניי קצת יותר, זה כלום. יש פה זריקת אבנים, יש פה זריקת בקבוקים עם קרח, יש פה זריקת ביצים. עכשיו, אני מאמין שהמצלמה קולטת כיצד המשטרה מכילה את האירוע הזה, אבל זה לא תרבות, זו תת-תרבות, זו תת-הפגנה של השמאל. זה ממש כפי שאיילת אמרה, ראש הממשלה נמצא תחת מצור, לא פחות מזה. אני חייב לפני, איילת, לפני שאני אשאל אותך פה את הנקודה ונדבר על עוד כמה דברים, אני חייב משהו אישי, חברים. התשובה הזאת של דובר משטרת ירושלים, של עופר, שאמר לי במילים האלה, אני לא חייב לכם הסברים, הוא לא חייב הסברים לתקשורת, לשאלה שלי, למה לא מפזרים אותם כי אין להפגנה הזאת רישיון על פי דבריו. אז עופר הדובר, דובר המשטרה כאן, לא חייב לי הסברים, אתם מבינים? אני משלם לו את המשכורת, אתם משלמים לו את המשכורת, האיש הזה עובד ציבור, והוא לא חייב לנו הסברים. אז אדון אוחנה, אחד כזה לא צריך להיות בתפקיד, ואם הוא בתפקיד, גם אתה לא צריך להיות בתפקיד. מה שקורה כאן זה ביזיון אחד גדול. לא יכול להיות, לא יכול להיות. תשמעו מה קורה כאן מאחורה, זה מה שעושים למשטרת ישראל בהפגנה שהיא לא חוקית, הפגנה שהיא ללא רישיון, כך מודה משטרת ישראל, וזה מה שנעשה כאן. אם אלה היו חרדים, אדון עופר, אדון משטרת ישראל, אדון אוחנה, אם אלה היו חרדים, היו כאן סוסים וזרנוקי מים ועשרות עצורים, ואם אלה היו מפגיני הימין, הם היו נעצרים והיו מוזמנים אחר כך לחקירה. יש איום לחדור למעון ראש הממשלה, ומה עושה המשטרה? מאפשרת הפגנה בלתי חוקית. שתפת פה אולי עם הפגנה בלתי חוקית, כי אם היה מדובר בחרדים, תוך 5 דקות היה פה פרשים, והיה פה מזרקות שיוציאו אותם מכאן, והעובדה שהמשטרה מתנהלת באופן בררני, לא פחות מזה, אופן בררני, שהיא נותנת יד להפגנה בלתי חוקית
במיוחד בתקופה הזו של קורונה, זה מעיד את מה שאנחנו אומרים יום ביום, שהמשטרה מתנהלת באופן בררני. אני אומרת שאנחנו רואים איך הם מפנים ובודדים את האנשים כשצריך. אין פה התנפלות, אין פה התקהלות עליהם. הם עומדים בצד ומפנים אחד אחד כשצריך, ותו לא. המילים, האמירות, הקריאות, השלטים, זה זועק אדום. אנחנו נמצאים במצב היום, ויפה שעה אחת קודם שהתעשתו פה אנשים. כותב לי כאן צופה, איפה איש השמאל? איפה איש אשר כותב? איפה איש השמאל? שיאמר כבר את המשפט הזה, כבר נרצח כאן ראש ממשלה. מאיימים על חיי ראש ממשלה, הם גם אומרים את זה, יש פה שלטים חמורים וקשים, חמורים וקשים. ראינו את ההודעות של לזרוק בקבוקי תבערה על בלפור, אנחנו לא רחוקים מזה חברים. ראינו את ההודעות של כדור בראש לראש ממשלה, נשמע הזוי, אנחנו לא רחוקים מזה. אני פה עמדתי מול חבר'ה, אגב אומרים לי הצופים ששומעים אותנו טוב אז לא צריך לצעוק, אז בסדר, אנחנו פשוט שומעים אותם צועקים, גם אנחנו צועקים, אבל אנחנו צועקים את הצדק, וזה מרגיז אותי באמת הדברים האלה, כי אתה רואה את הפעילות הזאת, ניגשתי שם קודם לצלם, וזה פשוט מדהים, הכללות שאני ספגתי, לא יודע, לא כללות של יהודים, אני אומר את זה בלשון המעטה, אלה הכללות שאני ספגתי, כאן מאנשי שמאל. בועז, חשוב מאוד. וחבורה של פחתנים אגב, כי אני... טוב, אני לא אגיד את מה שאני רוצה לומר, כן. אתה יודע, חשוב מאוד להסביר, אנחנו לא מעצמים פה שום דבר ולא מקצינים שום דבר. מה שאנחנו מספרים זה בדיוק מה שקורה פה במציאות. אנחנו רואים את הטירוף בעיניים, זאת הפגנת שנאה שנובעת מתהומות הלב שלהם. אני לא מבינה לאיפה הם חושבים שהם מוליכים את עם ישראל, את מדינת ישראל בתקופה הזאת, שלא לדבר על מדגרת הקורונה. שומעים אותנו, לא צריך לצעוק, שומעים אותנו טוב, אומרים לנו, הכל בסדר. אני מבין את הדברים. כותב לנו כאן, עורך דין חג'בי, כותב לנו כאן, טוב, אני לא יודע מה השם, תכתבו שמות חברים, אבל... למה לא שומעים את קולם של הדיירים מהרחוב? הם חיים את הזווה במשך תקופה ארוכה. בוא נעשה סדר. יש כאן דיירים, אני לא אנקוב בשמם, מסביב, סובלים בצורה קשה. אגב, הם הכינו מכתב לפני כמה ימים, עם עשרות חתימות, מכתב שמשוגר, ישוגר לעירייה כאן, לשר אוחנה, למשטרת ירושלים. יש כאן את מלון המלכים, שנמצא כאן 100-150 מטר. מלון המלכים שנמצא כאן 150 מטר, והדיירים במלון שהם מועטים, גם ככה אנחנו בתקופת קורונה, מדברים כאן על זה שפנו להנהלה, אני הייתי שם פשוט אז ראיתי, ועוד מלון פה ליד, פלאז'ה, אנחנו לא מוכנים לסבול את זה, אנחנו משלמים כאן כסף, וזה מה שאנחנו מקבלים, צריך לזכור, יש כאן צפצופים בשעות הלילה, הפינוי אתמול היה באזור 5 ומשהו בבוקר. מי מפגין ב-5 בבוקר? זה הפרעה לשכנים. איך מפגינים דבר כזה ב-5 בבוקר? אני מזכיר לך את ההפגנות, או את המיני ההפגנות שרק התחילו ליד בית היועץ המשפטי לממשלה וליד בתי שופטי בית משפט העליון, ותוך יום או יומיים ההפגנות האלו הסתיימו או שניתן אישור לבצע אותם במרחק מה. אבל מה, כשמדובר בראש הממשלה נתניהו, החוקים הם שונים, ההתנהלות של משטרת ישראל היא שונה. ואני מזכיר לכם, אנחנו בקורונה, אנחנו בגל השני המשמעותי שבכל ערוצי התקשורת אומרים שהוא גל יותר חמור מהמקרה הראשון, ועדיין משטרת ישראל לא מוצאת לפנות את ההפגנה הבלתי חוקית. אם היה מדובר בחרדים, היית רואה פה זינזנה מלאה עצורים, וכשהם נעצרים והיית רואה מפגינים פצועים בשל ההתנהלות של משטרת ישראל והכוח, וזה לא המקרה פה. טוב, רק לומר ששומעים אותנו טוב, לא צריך לצעוק, שומעים אותנו מצוין, שומעים גם אותם, את כל מה שקורה כאן מצוין, כן. אני פשוט רציתי להגיד שבואו נזכור של מול השופטת חיות, הם מפגינים כ-400 מטר רחוק מהבית שלה. זה פשוט אבסורד שראש ממשלת ישראל, שנלחם בקורונה, שמקדיש לילות כימים בשביל לשמור על עם ישראל, על הבריאות של עם ישראל, על הכלכלה של עם ישראל, נדרש לקיים את היום-יום שלו, את הלילה שלו, עם הטירוף הזה שנמצא פה. זה פשוט בלתי נתפס. אני קוראת לך, שר אוחנה, בבקשה תתעדשו על עצמכם. אתם חייבים להפסיד את הטירוף הזה. בואו נעשה רק כאן בסדר. אני בזמנו הגנתי על ארדן, אני גם מגן על אוחנה בעניין הזה. לשר אין כאן שום אמירה. השר לא יכול להגיד אם מותר להפגין או אסור להפגין. שנייה. בואו נשים גם את הדברים על השולחן. לא שר, לא ראש ממשלה. זה אחריות משטרה. אנחנו... ההפגנה היא לא חוקית.
על פי המשטרה, היא לא קיבלה רישיון, אז היא לא חוקית. מה אומרת בעצם משטרת ירושלים? מה היא אומרת היום? תסו תפגינו איפה שאתם רוצים, תעשו מה שאתם רוצים, גם אם אין רישיון, זה בסדר. כן, זה בדיוק, זו בדיוק התוצאה של אי אכיפה בהפגנה בלתי חוקית. עכשיו, לא רק שהיא בלתי חוקית, העובדה שמדובר בהפגנה שגם המעשים בה הם מעשים בלתי חוקיים, הרי אנחנו לא מדברים, המצלמה קולטת, אנחנו לא רואים פה איזושהי הפגנה שקטה או איזושהי הפגנה שהם, בוא נגיד ככה, מתורבדת. אנחנו רואים פה הפגנה לא רק שהיא לא חוקית, אלא מעשים, זריקה של ביצים, זריקה של אבנים, התנהלות תת תרבות, ועדיין המשטרה לא עושה. טוב, יש כאן את תושב השכונה, בוא, חאג' מתן לו רגע פה. ערב טוב. מה שמך? ישראל. ישראל, אתה גר כאן, אני מבין, בשכונה. אני גר פה ממול כבר 5 שנים. מה שקורה פה זה בלתי נסבל. זה פשוט בלתי נסבל. זה מ-6 בבוקר המגפונים עד שעה 12-1 בלילה. יושנים פה כל יום ממול קרוב ל-60-70 אנשים, עושים את הצרכים שלהם, כללות, נעצות, זה פשוט מבהיל. פנו אליי כאן זוג מבוגרים כבני 80 שקנו כאן דירה במקום יפה, כך הם הגדירו, בירושלים ושקט, הרסו להם את החיים, זו ההגדרה, ושואלים אותנו כאן הצופים שלנו איפה התושבים. התושבים מתלוננים? הנה, אנחנו עכשיו מגישים תלונה בעולה ביותר למנדלבליט, למפכ"ל, למחוז ירושלים. מכתב אני רואה מתושבי תלביע רחביה. כן, זה מכתב שלקחנו, שכרנו עורך דין מהכסף שלנו, אף אחד לא שמע עלינו. עם התכנסות של כל התושבים, כן, קרוב ל-200 תושבים, הלכנו לעורך דין, ישבנו אצלו, ואנחנו מגישים את זה מחר בבוקר. כן, תחת הכותרת תלונה בעולה ביותר, סכנת חיים ממשית, פעולות בניגוד להנחיית בית המשפט, התנהלות בניגוד לחוק. לחוק. זה נכון, מה שאתם מגישים? כי בכל אופן, יש גם ימים ויש שעות לדברים האלו, ואין להם לא ימים, לא שעות. ויש פה שכנה שהיא אומרת שהבן שלה בגן מתחיל לצוק לגננת, שוחד, מרמה, כבר זה נכנס פה לילדים, לתוך הראש שלהם. טוב, בזה אתה רק מעודד אותם שימשיכו, כי זה מה שהם מנסים לעשות. אבל אנחנו מדברים פה על החוק. על החוק, ההפגנה הזאת היא ללא רישיון. היא ללא רישיון. מה אתה מצפה ממשטרת ישראל? אני מצפה שזה לא יהיה, כי ביום שישי האחרון אני ואשתי לא היה לנו אוכל לשבת, כי אנחנו גרים פה, ואשתי בהיריון, לא יכולנו לצאת לסופר לקנות, לעשות קניות לשבת. בשעה 8:30, שעה אחרי כניסת שבת, רק הם עזבו את המקום ועוד המשיכו רעש לתוך הלילה. וזה לא נגמר, זה לא נגמר. תגיד, ישראל, מה היה קורה אם אתה כאן היית מחנה את הרכב שלך על המדרכה כמו שהם מדריכים? דור 500 שקל, אין פשרות. אין פשרות, דוחות. פשוט מה שקורה פה עם העירה זה בלתי יומן. עכשיו, מה קורה? גם שתי המדרכות חסומות, אתה רוצה לעבור לסופר, אתה לא יכול לעבור למדרכה. אם אתה עובר, אתה חוטף מכות. הם הרביצו לי כמה פעמים. הם אלימים, יש לי פה סרטונים שהם מרביצים. טוב, ראינו גם סרטון בשבוע שעבר כזה. אני יודע מדיירים שאספו פה חוץ מזה עוד 10 חתימות על המכתב, אולי זה המכתב הזה גם יחד עם... יש כמה ארגונים. אתה מאמין שבית המשפט יזרום איתכם בעניין הזה? בוא נהיה רציני. אני לא מאמין, כי אנחנו מרגישים שפשוט המשטרה איתם, ואם אתה מנסה להגיד פה... אתה לא מאמין כי זה ימין ושמאל? כן. אני לא מאמין כי זה ימין ושמאל. ואם זה היה קורה עכשיו, הפגנה של ימין, היית רואה את זה בצורה אחרת, המשטרה ואת כל ההתנהלות. איך יכול להיות? חסמו פה את העורק הכי ראשי של ירושלים ביום שישי, ביום שלישי, כל השבוע העורק הזה חסום. נשמע לך הגיוני? נשמע לך הגיוני שזה הציר הכי ראשי של ירושלים שהוא חסום 3 פעמים בשבוע? אומרת לנו משטרת ישראל, אמרו לי את זה לפני שעה קלה, הפגנה ללא רישיון, את הכביש החלטנו לחסום אנחנו בשבילם כדי לשמור, איך הם אמרו לי, לשמור על חיי השגרה פה. זה בדיוק הפוך. זה לא רק זה, זה רחוב עזה, רחוב אקרון, רחוב קרן היסוד, קינג ג'ורג', זה הכביש, זה כל הציר הזה חסום. זה כל הציר חסום. עכשיו תחשוב מה קורה לדיירים שם למטה, תחשוב מה קורה לכל האזור. זה האזור הכי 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 עמוס בירושלים, וכולו כל היום סגור. גם במשך השבוע ביום יום שהם פה נמצאים, אנחנו חוסמים את הכביש, כי כל הזמן הם יורדים לכבישים, ואז המשטרה חוסמת פה, ואז אתה פה עם הרכב, אתה לא יכול. אני היום לא הלכתי, אני כבר שבוע לא הולך לעבודה. איילת, אנחנו רגע לפני ההפסקה, את שומעת את התושבים כאן,
מה יכולים המסכנים האלה לעשות? תקשיב, האדון הנכבד הזה הוא לא הראשון שמספר לי. אני נפגשתי פה עם תושבים לפני השידור, וכולם חוזרים על אותם, הם מתוסכלים, הם אומללים, אין מילה אחרת. פשוט סגרו להם את החיים, איכות החיים שלהם נפגעה ברמות שאי אפשר לתאר. ואתה יודע מה? אני אומרת לך בעצם, נראה שאין מושיע. אם לא יהיה פה שינוי תפיסתי, התחשבות בתושבים, לא יהיה פה פתרון. יתרה מזה שגם השפה שלהם היא כל כך בזויה ורדודה. זה לא אנשים שאכפת להם מהשוחד, זה אנשים שרוצים להפיל את ביבי. זה לא אנשים שאכפת לו מהמעשים, זה אנשים שאנטי ביבי, גם אם זה לא משנה מה הוא עושה למדינה ולא משנה התיקים, זה אנשים שרוצים. ישראל, תושב השכונה כאן, אנחנו חברים נצא להפסקה קלה, אחריה יהיה כאן גם בהמשך אריה קיר, סגן ראש העיר ירושלים. נשאל אותו מה העירייה עושה בהמשך לדוחות, איך היא מוכנה לקבל שציר חשוב אצלה בעיר חסום. מיד טוב, אנחנו חזרנו, אנחנו באוויר, אז תגידו לנו חבר'ה שאנחנו באוויר כאן במחאה בירושלים. לא יודע לקרוא לזה מחאה, לא מחאה. עורך דין חג'בי, אנחנו מזכירים ההפגנה הזאת, כפי שחשפנו מוקדם יותר, ללא רישיון. המשטרה מאשרת שההפגנה הזאת ללא רישיון. לשאלתי, למה לא מפזרים את ההפגנה הזאת? אנחנו לא צריכים לתת תשובות, אומר לנו דובר המשטרה שמקבל מאיתנו כסף. אני פניתי עכשיו ממש ברגע זה לשר אוחנה, ביקשתי ממנו, כתבתי לו, אני מבקש התייחסות מדוע אתם לא מפזרים את ההפגנה הבלתי חוקית הזאת. אני רוצה תשובה מהשר אוחנה. השר אוחנה היקר, כשאתם צריכים לפרגן אנחנו מפרגנים, אבל כשאתם לא עושים את העבודה אנחנו צריכים לבקר. ואני מבקש ממך תשובה, איך יכול להיות שההפגנה של חרדים, השוטרים שלך מגיעים עם סוסים, עם זרנוקי מים ומשתוללים עליהם, מעצרים, ביתות, רק אתמול, רק היום ראינו מישהו שמושעה מתפקידו על תקיפת חרדי. רק עכשיו ראינו, רק היום. איך ההפגנה הזאת שמאיימת על חיי ראש ממשלה, שהיא לא חוקית, על פי דברי המשטרה, מתנהלת? תראה, השר אוחנה צריך ברגע הזה לפנות לממלא מפכ"ל המשטרה, ניצב מוטי כהן, ושהוא ייתן הוראה במיידית למפקד מחוז ירושלים שצריך לפנות את האנרכיה הזו. אין איפה ואיפה מבחינת חוק. אי אפשר מצד אחד לאכוף כלפי ציבור מסוים וכלפי ציבור אחר לא לאכוף. השר אוחנה צריך עכשיו להרים טלפון למפכ"ל, מלא מקום המפכ"ל, ולהוריד את ה... לא, זה נראה שהשר אוחנה עוד לא יצא מבידוד. אני חייבת לציין שמבחינתי אני פשוט לא מבינה, נדמה לי שמה שאנחנו עוברים זה פשוט החלת המצב. במקום להתמודד עם המצב, נדמה לי שאנחנו חיים במין מצב לא נורמלי, שהמשטרה מוכנה להכיל את הטירוף הזה במקום לפתור את הבעיה. ממשיך וממשיך וממשיך, ובועז, אני אומרת לך, אם לא ישימו לזה סוף, הכתובת על הקיר. עורך דין חג'בי, אני רוצה לשאול אותך, אם דבר כזה, שזה חומר נפץ, היה נזרק ביצער על שוטרים, מה היה קורה? תראה, ביצער אתה לא צריך לזרוק, ביצער אתה יכול להחזיק דבר חוקי, גם אם זה חוקי, ויעצרו אותך, כי השאלה לא מה אתה עושה, השאלה מי עושה. אני אומר את זה תמיד, וזה כשזה נזרק זה פוגע, זה לא פחות מאבן, זה דבר מאוד מסוכן. עכשיו שתבין, ההתנהלות היום של המשטרה בזה שהיא מרשה להפגנה בלתי חוקית להתקיים, וזה לא 20 דקות ולא חצי שעה, זה מספר שעות שנמצאים פה, הם לא יכולים לבוא מחר או מחרתיים בטענות להפגנות אחרות, כי זה יקים טענה בדיוק של אכיפה בררנית בנושא הזה. הם פותחים פתח שבסופו של יום לא יהיה טענות לבוא ולהגיד למה הם לא מפנים הפגנות בלתי חוקיות. כן, טוב, עומת אנחנו נכניס מכאן פעיל ימין, נקרא לזה כך, שחטף מכות בבלפור כאן בהפגנה, במחאה, לפני כמה ימים. אני רואה גם תנועת שוטרים, עוד מעט אנחנו ננסה להבין אם יש כאן איזו התרחשות, אנחנו כבר נבדוק את זה, אבל יש גם כאלה שטוענים שהם חטפו כאן מכות, והוא גם היה גובס.
אז כבר יבוא אלינו כאן למקום הזה. השר אוחן, אני עוד מחכה לתשובה של השר בעניין הזה. כבוד השר, אני חוזר ואומר, כשמפרגנים מפרגנים, אבל אתם נראים ככאלה שנכנסתם לבידוד אמיתי לזמן ארוך, לא רק לבידוד מהקורונה. שקט, אין קולות, כולם חוששים לדבר. ממה אתם חוששים? זה ייצוג, כבוד השר, של קומץ. זה לא ייצוג של רוב המדינה. הרי רוב המדינה בחרה בימין. זה שליברמן לא הקים את הממשלה הזאת, לא סייע, זה סיפור אחר, אבל אנחנו יודעים איפה הרוב. כאן זה קומץ, קומץ ממומן. צריך לזכור, אדוני השר, איפה אתה? מה קורה? וברצוני לשאול אותך גם עוד דבר, השר אוחנה. איך יכול להיות שדובר משטרת ירושלים לא מגיב לתקשורת ומנפנף את התקשורת כשהיא שואלת אותו שאלה, ולא משנה מה השאלה? הוא יכול להגיב באין תגובה, הוא יכול להגיב בבודקים, הוא יכול לתת תשובה. אבל אני לא חייב לכם את התשובה, לא בבית ספרנו, ואני אלחם בעניין הזה, השר, ואני מבקש את ההתייחסות שלך עוד הערב. תרים טלפון לאופר דובר משטרת ירושלים ותעמיד אותו במקום. הוא חייב הסבר לתושבי מדינת ישראל, ואנחנו מייצגים את תושבי המדינה. אתה יודע, אתה מדבר על ההפגנה הזאת, ואני אומר לך, אני פשוט מאוד, ההפגנה הזאת מקבלת תנופה הרבה יותר גדולה בעידוד התקשורת. הם נותנים לה חשיפה, הם מייחסים לה כאילו זה כל העם. זה ממש לא כל העם, זה קומץ מהעם. המילים שנאמרות פה הן מילים חמורות מאוד, בועז. ושוב אני אומרת, אנחנו נותנים למשהו פה להתהוות, שהוא יהיה באוכרינו, ואנחנו נראה את התוצאות שלו. כן, טוב. רמי, בוא תיכנס אלינו כאן רגע. בסדר. רמי, ייכנס אלינו שנייה אחת. רמי, אתה מגיע כאן עם קביים, עם מגובס. מה הסיפור? היינו פה יום רביעי במחאה מול המעל השמאלנים. מכינו כמו שצריך. בשבוע שעבר, נכון? ביום רביעי בשבוע שעבר. במשך תקופה שאני בא לפה ומפגין ממולם, יש את המנהיג שלהם, שי הדס, שהוא בא תמיד מתגרה בנו, בדרך כלל יש משטרה באזור. ביום רביעי לא היה פקחים שהורידו להם את השלטים, הם היו כועסים. לאחר מכן שי הדס חצה את הכביש עם עוד שתי בחורים ובחורה אחד, שברו לי את כל מערכת ההגברה על הכביש, ואז רציתי להגן על הרכוש שלי, התחילו לתקוף אותי. בסוף התקיפה הזאת שלחתי לך גם סרטון שמראים אחר כך את חלק מהדברים. הבן אדם מתנהג בצורה עבריינית. אגב, שלחנו את הסרטון למשטרה, ביקשנו תגובה, אבל אלה במשטרה גם נהיו דגים. אז אני הלכתי למשטרה אתמול גם עם שלושת העדים שהיו שם, אפילו אישה שהותקפה שם שניסתה להגן עליי, ולאחר מכן גם הוא מאיים שהוא צילם את פניי. אז זה פרצופו של השמאל העלים, שיש לי גבס היום ברגל ויש לי שבר באחד האצבעות. אתה מבין פה אז לנו מייחסים את האלימות? וכל זה בגלל שאני מוציא מהם את כל האמת והגזענות שאני בא לצלם אותם. בנוסף לזה, בועז, יש להם, הם מאורגנים והם דואגים אחרי כמה ימים שהם רואים את הגזענות ומה שיוצא בסרטונים שלהם, להתאסף כקבוצה ולהתלונן לפייסבוק ולחסום לנו את הפייסבוקים שלא יראו את הגזענות. ואני אתן לך כדוגמה לגזענות, חבל שלא היה תאי גזים ומשרפות במרוקו לפני שעליתם לארץ. תשמע, אנחנו לא ניתן להם את הבמה לדברים האלה, לא מגיע להם. לגבי הנושא שלך אנחנו נבדוק, תנסו בקונטרול להשיג את האדם הזה שהוא טוען לתקיפה, ואנחנו רוצים לשמוע את התגובה שלו. קודם כל תרגיש טוב, זה מה שחשוב. תודה רבה לך. בכל אופן, אני רק יכול להגיד לך, אחד האנרכיסטים שלהם, גיא, פה נהיה לו שריטה אתמול, וכל כלי התקשורת השמאלנים ראיינו אותו ועשו מזה תררם. אז אני מאוד היה חשוב לי ואני מודה לך מאוד. תודה. טוב, רק בריאות, רק בריאות. אנחנו רואים את הדברים האלה. תשמעי, אני לא מכיר את הפרטים, אני לא יודע מהיכן באה כל ההתקפה הזאת, מהיכן זה מגיע, מי תקף את מי, ממה זה החל. זה לא העניין. העניין הוא שיש אלימות. העניין הוא שאנחנו רואים הפגנה אלימה, מאוד אלימה. ראינו שם את הבקבוקים שיפים לכיוון השוטרים, ראינו את הזיקוק, ראינו דחיפות של שוטרים, ראינו גם עצורים. אנחנו רואים כיתובים, אנחנו רואים שלטים חמורים מאוד, אנחנו רואים הפגנה שהיא בלתי נגמרת, לא מסתיימת, מקבלת את כל האישורים להמשיך כך בטירוף הזה.
אותם באלימות. פה בעדינות יש פה אפליה, וזה דבר שצריך להסתיים. טוב, דבר שצריך להסתיים. אריה קינג הגיע לכאן. אריה קינג, קדימה, בוא אלינו. קדימה, אריה קינג, סגן ראש העיר ירושלים. אני ביקשתי שתבוא לכאן. תשמע, אנחנו באולפן הפתוח לפני שבועיים עשינו תררם סביב הסיפור הזה של המחאה כאן. אמרתי לך, צא לשטח. יצאת לשטח, צילמת, היית בהלם. התחלתם לחלק דוחות, עשרות דוחות. נלקחו המחסומים, נעשו פעילויות, כנסו אותם. והנה שום דבר לא קורה. בוא, אז מה שאנחנו רואים פה זה מה שהיה ברור לך ולי. את זרע הפורנות של בני האלים המורמים מעם, שחושבים שהחוק הוא בגדר המלצה עבורם, עבריינים שמשום מה גורמי החוק לא מטפלים בהם כמו שמטפלים בכל עבריין אחר. וכשאני הגעתי פה באותו לילה, בועז, כשראיתי את זה, באותו לילה, 12 וחצי, דיברתי עם ראש העיר, אמרתי לו, משה, אם לא נגדע את זרע הפורנות הזה עכשיו, זה יתגבר ויתגבר ולא נוכל לעצור את זה. ראש העיר ניסה, אני אומר לך, בועז, אני מתבייש באיך שהמשטרה מתנהלת פה בעיר הזאת בתקופה האחרונה. מי שראה מה שקרה פה בירושלים בשבת האחרונה עם הזיקוקים, עם הפיגועים בכל רחבי ירושלים, והמשטרה לא עצרה, ידעה שזה הולך לקרות ולא עצרה, לא מתפלא שהוא רואה את מה שקורה פה עכשיו. אלימות, ברוטליות, ונדליזם. תגיד, יש תקציב מהעירייה למשטרה בירושלים? לא, אין תקציב. אתה בטוח שלא? בטוח. אוקיי, אולי אתה יודע, מקומות אחרים אני יודע שיש גם. אין. יש שיטור עירוני, יש עוד דברים. שיטור עירוני זה שיטור שלנו, כן, משהו אחר. יפה, עכשיו אני שואל אותך, שיטור העירוני שלך לא יכול לבוא לפזר? לא. למה? שיטור... אין לו סמכות? לא. לא. למה ראש העיר, הרי מדובר למה פה? ראש העיר לא מזמן לשיחה את מפקד מרחב ירושלים? מזמן אותו לשיחה ואומר לו, אני לא מוכן בעיר שלי שזה יהיה ככה. פקודת הוואטסאפ של הנהלת העיר, אני אראה לך את זה. אלישה פלג מחזיק כדי כחירום הביטחון. אני, רוב חברי מועצת העיר והנהלת העיר מתחננים לקיים ישיבה דחופה עם המשטרה כדי להעביר את המסר החד משמעי, את המסר החד משמעי למשטרה, שאנחנו כנבחרי הציבור לא מוכנים לקבל את העבריינות ומעשים פליליים. בסדר, לא מוכנים. השאלה, יש מה לעשות? תראה, אני שואל את השר אוחנה, איפה אתה? אני ראיתי דברים הרבה פחותים מזה בשמגר. פנית לשר אוחנה? פניתי לשר אוחנה. אני יכול לומר לך שיש לי גם קשרים עם אנשים בתוך הלשכה. אני מצפה שמה שקורה פה היום, הזריקות בקבוקים, פלסטיק, פחיות, ביצים על השוטרים, אני מקווה שזה יפיל את האסימון. זה כבר יפיל את האסימון לכמה שוטרים, הם אמרו לי את זה. אבל הפגנה ללא רישיון. הפגנה ללא רישיון. הפגנה ללא רישיון היום, גם מה שהיה בערב שבת ללא רישיון, הם עבריינים. בועז, מדובר בעבריינות במשך כחודש, ואנחנו חייבים להעביר את המסר הזה לדרג המדיני. השר אוחנה צריך לקרוא למשטרת המחוז, לממלא מקום של המפכ"ל, ולהגיד לו, זהו, נגמרו הסיפורים האלו של כל המריחות האלו, ואם אין פה פרש אחד, אין פה מכתבית, אני אומר לך, בועז, תזכור מה שאני אומר לך, read my lips, אם זה לא ייגמר בצורה שזה צריך להיגמר היום, זה הפרומו לעבריינות הרבה יותר גרועה. בקבוקי תבערה יזרקו פנימה, יפגעו באנשים פיזית, זה לא ייגמר פה, והמשטרה צריכה להתעורר. השר אוחנה, אתה שומע את הדברים, לא ייתכן, השר אוחנה, לא ייתכן, אתה יודע לעבוד. אני אומר שוב, לשר אין אחריות, אתה לא, אני יודע שאתה לא יכול לקבוע אם תהיה הפגנה או לא תהיה הפגנה, אבל אתה יכול להורות למשטרת ישראל לא לפעול באיפה ואיפה. איך שואל אותי כאן שכנה לפני כמה דקות, מסמל את שכנה כאן מאחד הבניינים, אם זה היה חרדים היו כאן פרשים ומכתזיות. הם לא היו פה. הם לא היו. היו עוצרים אותם קילומטר מפה כבר. זה ברור שלא. זה הבעיה. זה ברור שלא. וכאן המשטרה היא זו שמאפשרת להם את כל העניין הזה. המשטרה שתחתיך, השר אוחנה. אז גם אם יש דברים שאתה לא יכול לעשות, תצעק, תדבר, תכנס
ישיבה דחופה, כי ראש הממשלה שלך, שלנו, של כל עם ישראל, גם של הקומץ הזה, השר אוחנה, ראש הממשלה תחת איום על חייו. תזכרו את מה שאנחנו אומרים, הדברים מוקלטים. ראש הממשלה, השר אוחנה, תחת איום על חייו. גם אתה וגם כל יתר חברי הכנסת, תזכרו את הדברים האלה. אתם היום נותנים לזה יד, תזכרו את הדברים. ברקינג, אנחנו חייבים פשוט לצאת להפסקה. אני רוצה לדבר אחד, במילה. ראש הממשלה, אתה מוגן, אבל האזרחים שתומכים בך לא מוגנים, ובהם כבר פוגעים, וימשיכו לפגוע בהם אם לא יעבור פה מסר, יעבור פה מסר חד משמעי. אני לא יודע מה זה ראש ממשלה מוגן שהוא מבוצר בביתו ולא יכול לצאת. הפסקה קלה ואנחנו מיד מיד חוזרים. חברים יקרים, כאן במחאות ליד המעון ראש הממשלה בירושלים, אני רוצה שתנסו לשמוע ברקע צד אחד, איך אומר לי חאג' מלפני דקה, מי שמאמין לא מפחד, דגלי ישראל, אהבה, לא יודע, אתם יכולים לצובב את המצלמה אולי לשם, לראות צד אחד עם דגלי ישראל, תשימו לב, אנחנו שומעים שירים בעד ישראל, רוקדים, שמחים, אהבה, באים מתוך אהבה. צד שני אתה רואה הכל שנאה, הכל אנטי, הכל נגד. עכשיו אני רוצה לקחת אותך, מכיוון שאני מכיר את דיני ההפגנות טוב, איפה הקושי בהתנהלות של המשטרה? הקושי אפילו שהוראת התפזרות, הוראת התפזרות שעושים בכל הפגנה והפגנה, משהו שבאים בסנאט, סגן ניצב עם, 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 עם רמקול ואומר אנחנו מבקשים כם להתפזר, זה הפגנה לא חוקית, אפילו את זה המשטרה, מה זה אומר? זה אומר שהמשטרה משלימה עם פעולות לא חוקיות, וכשהמשטרה משלימה עם פעולות לא חוקיות אי אפשר לבוא בטענות רק למגזר מסוים, רק לסוג מסוים של הפגנות, וזה מביע את הקושי המשמעותי בהתנהלות של המשטרה פה. אם היה ניסיון, לפחות, יכול להיות שחלקם יודעים שזה הפגנה לא חוקית, יכול להיות, בוא נדון אותה לקו סגור שלא יודעים שזה הפגנה חוקית, אבל את זה אפילו, את ההוראת התפזרות, המשטרה לא עושה. רואי שואל אותי, שאל אותי כאן קודם, אם משטרת ישראל תבצע מעצרים כפי שהיא ביצעה, או זימונים לחקירה יותר נכון, לא מעצרים, של פעילי ימין שקיבלו רישיון בהפגנה הקודמת ובכיכר גורן, למרות זאת הזמינו אותם לחקירה. אם מכאן אני שואל, הוא שואל, גם יהיו זימונים, עגבניות. אז ראינו איך מפנים אותם בעדינות הצידה ומשחררים אותם. אף אחד פה לא ייעצר, לא על האלימות, לא על זריקת החפצים, לא על המילים הקשות, פשוט על כלום. הם ימשיכו להתנהל ולנהל יום יום את סדר היום שלהם, ואנשי הימין יעצרו, החרדים יעצרו, ושוב אני חוזרת ומדגישה, הכתובת על הקיר. אני לא מבין, אני לא יודעת אם הצופים בבית קולטים את גודל ההצבעה, האלימות שמתרחשת פה, גם אם היא לא פיזית כל הזמן, המילולית. ואני אומרת שוב, הכתובת על הקיר. אני רק רוצה להזכיר לך משהו בו, אז בנוגע לזימונים, אני מזכיר לך שלפני שבועיים, לפני שבועיים בהפגנה החוקית שרצו לעשות מול מצד הגאווה שהיה פה בירושלים, משטרת ישראל, קציני מודיעין, הרימו טלפון לאנשים בהפגנה חוקית, ואמרו להם, תראו, אם אתם מתכוונים להגיע להפגנה, אנחנו הולכים לעצור אתכם, שתבין, הפגנה חוקית. איפה שיחות ההתראה אלו? אין פה שיחות התראה. איפה פעילות על מנת למנוע, לנסות למנוע את האנרכיה הזו שמאחורינו? שום דבר. את התשובות האלו מפכ"ל המשטרה צריך, ובמיוחד השר לביטחון פנים אוחנה, שהוא מממש ומיישם את המדיניות שהוא רוצה לעשות. כן, רינה כותבת, הערב חייו של ראש הממשלה נתניהו ומשפחתו נמצאים בסכנה, האלימות והסתה כלפי ראש הממשלה נתניהו. וזה לא קלישה, מי שנמצא פה, מי שנמצא פה, אתם רואים את זה דרך הטלוויזיה, אבל מי שנמצא פה מבין את ההתנהלות, את האנרכיה, שאם תהיה איזושהי אופציה קטנה לעלות ולהיכנס, הם היו עושים את זה. האלימות פה היא מאוד מאוד קשה, מרגישים אותה באוויר, לא סתם נאמרים כל הצימצים וכל הדברים שאנחנו קוראים כל היום, וכל הפייסבוקים והפוסטים מציינים במפורש לעלות על בית ראש הממשלה, להגיע עם לפידים, להוציא אותה מהבית באלימות. בועז, אנחנו נמצאים במצב ונקודת מפנה
בחברה הישראלית. כותב לי מוריס מדבריה, בוא אז תארגן כמה עשרות חרדים שהצטרפו להפגנת השמאל, ותראה איך היא מתפזרת. איך היא מתפזרת. זה רעיון יפה. תגיד לי, אי אפשר לבוא עם טענה כזאת לבית משפט, אדם שנעצר בימין, אומר אכיפה בררנית. כותבים כאן כולם אפירה אכיפה בררנית. אני יכול להגיד לך משהו כזה, בוא, שההפגנה הזו היא תהווה ראיה משמעותית בכתב אישום הבא שיגישו כנגד מפגין ממגזר אחר, ממגזר ימני או ממגזר חרדי. אבל שים לב, אחרי מספר שעות, המצלמה בטח בולטת, אחרי מספר שעות המפגינים כשלעצמם עוזבים את המקום, מי שיראה את הזה, מבלי שום, שתבין, מבלי שום איזושהי אמירה של המשטרה, חברים, אתם פה הם אומנם עשיתם הפגנה לא חוקית, אבל אנחנו נעשה במהלך השבוע הזה שיעורי בית על מנת לבנוע דברים כאלו בהמשך. טוב, רינת כותבת, איפה השבא כבר עשה פשלה אחת עם ראש ממשלה אחר, כך היא כותבת. נחום מנשה כותב, נתניהו ייפגע, תתחיל מלחמת אזרחים. תראה, אני לא יודע לאן זה הולך. אני יודע דבר אחד, שאם עכשיו רוצה מישהו להגיע לראש הממשלה כאן לידינו לפגישה, הכניסה מצד שני גם כן, אז להגיע אפשר, לצאת לא בטוח, לצאת גם אפשר, השאלה איך, זו השאלה. אנחנו לא רוצים להגיע למצב כזה, לא ייתכן שאנחנו פה מנהלים שיחה כזאת על אלימות כלפי ראש ממשלה. לאיזה מצב הגענו? אנחנו רואים את הדברים קורים מול עינינו ושום דבר לא משתנה. אנחנו פה יושבים במרחק פסיעה מהכניסה לבית ראש הממשלה, הם נמצאים במרחק פסיעה מבית ראש הממשלה אביחי, וכאילו הזעקה לא נשמעת. משהו פה צריך להשתנות מהיסוד. אנחנו חייבים להטריע בשער, ואני רוצה שתבינו צופים, זה לא קריאות באלמה, אנחנו לא מעצימים פה שום דבר, הדברים מדברים בעד עצמם. דברים מדברים בעד עצמם. אני עוד מחכה לשר אוחנה, כתבתי לו כאן, אתם רואים, פניתי אליו לסלולר הפרטי. השר אוחנה, אנחנו רוצים לדעת גם תשובה שזה לא תפקידי, או תשובה אין לנו מה לעשות, או שההבטחה שזה לא יתקיים יותר. כל תשובה, אנחנו רוצים קודם כל תשובות, כי לא יכול להיות שמה שמתרחש כאן, האנרכיה הזאת נמשכת בלי שאף אחד עושה שום דבר. זה פשוט לא ייתכן. אתה יודע, משטרת, מישהו כותב לי כאן, איפה משה ליאון? אני לא יודע אם משה ליאון, ראש העיר, יכול למנוע את המחאה הזאת. הוא לא יכול, זה המשטרה. אין לו שום סמכות. אבל שוב, הוא יכול לזמן את אנשי המשטרה אליו ולדפוק על השולחן. ראש העיר, כשאני הייתי דובר עירייה, ראש העיר עשה את זה במקרה אחר, הזמין את מפקד תחנת זבולון אליו למשרד, ואני זוכר, הוא דפק לו על השולחן ואמר לו, בעיר שלי זה לא יהיה. ראש העיר קירת מוצקין, אפשר לשאול אותו, יאשר את זה. במיוחד שההפגנה והמשטרה שמעה את זה, ובעיר שלו זה לא היה מה שהיה שם קודם. והדברים האלו מקבלים משנה תוקף, במיוחד שההפגנה הזו מפריעה לכל השכונה פה, גם לשכנים. אנחנו ראינו את איש שגר פה שבא ודיבר על ההפגנה הזו. משה ליאון יכול לזמן, אבל אני אומר, זה לא הסמכות שלו בנושא הזה. הוא יכול לבוא ולהגיד למפקד מחוז ירושלים, אני מבקש שיקסו איזד, אבל אם לא תירד הנחיה ברורה שלא נותנים שום הנחות להפגנות לא חוקיות, במיוחד הפגנות שבהן מתבצעים בתוכם העבירות, ובמיוחד בתקפה הזו של הקורונה, הדברים לא ישתנו. טוב, אני רואה כאן תגובות, אריאל שכותב, שאנחנו, כך הוא כותב, אנחנו בימין צריכים לארגן הפגנה זהה ליד הבית של מי? של הרזרבי, החליפי, של בני גנץ. לא ייתנו לך, לא ייתנו לך, לא ייתנו לך, יגידו, זה ביטחונו האישי, לא ייתנו לך, זו דעתי. זאת גם דעתי, ואתה יודע מה? אני חייבת להגיד, אנחנו בימים לא תמיד הכי טובים בהפגנות. אנחנו לא יודעים להביא את עצמנו לידי ביטוי בחוץ, אנחנו בדרך כלל מביאים את עצמנו לידי ביטוי בקלפי. ושוב, אני אומרת להם, הדרך שלכם להוציא את בנימין נתניהו היא תהיה אך ורק בקלפי. במשטרת ישראל זה תפקידכם לדאוג שזה יהיה אך ורק בקלפי, ולא בצורה האלימה הזאת שאנחנו חווים פה בשעות האחרונות. טוב, עוד תגובות שיש כאן. יאיר כותב, ביום שהתקשורת לא תיתן להם במה ולא ידברו עליהם, הם יפסיקו לבד. תשמע, נו, זה
כן, ושים לב תקשורת מעודדת אותם, חלק מכלי התקשורת מעודדים אותם. שים לב עכשיו, כנס לאתרי האינטרנט, שים לב לסיקור, איזה סיקור מלטף, הפגנה, יום הבסטיליה, עושים מזה משהו חיובי. כשמי שנמצא פה במקום, ואני לא אומר את זה בתור קלישה, היה מבין את השנאה, את ההתנהלות. עכשיו אני מזכיר, בועז, גם אם ההפגנה היא חוקית, גם אם נניח התחילה באופן חוקי, עדיין ברגע שהייתה התנהלות כזו של זריקת בקבוקים וזריקת אבנים וזריקת ביצים, היא נהפכת על פי החוק להפגנה בלתי חוקית, מכיוון שזו התקהלות אסורה. החוק אומר ששלושה שמתקהלים בהתקהלות אסורה לשם ביצוע עבירה או שמסכנים את שלום הציבור, זו עבירה פלילית. גם אם זה חוקי, ההתנהלות לא חוקית. טוב, עזרא כאן כותב, מעניין מול הבית של מנדלבליט ההפגנה פוזרה. אז עזרא, בואו אני אעשה לך סדר, ואני אגלה לכם, למי שלא יודע, מול הבית של מנדלבליט מעולם לא הייתה הפגנה. נכון. זה לא מול הבית של מנדלבליט, הם לא מאשרים להתקרב בכלל לבית של מנדלבליט. צריך לומר את האמת, האפליה הזאת נראית כאן בצורה ברורה. הייתה סוגרת משטרת פתח תקווה את הרחוב מתחת לבית של מנדלבליט ונותנת שם ל-2,000 איש להפגין? זה הרי הזיה. ושתבין, בוא, אתה יודע, אני פתח תקוואית, אני גרה בפתח תקווה, ועיקר קורן, איפה שאנחנו עושים את ההפגנות, היא כל כך רחוקה מהבית של מנדלבליט, שחפים צוחקים, הוא בכלל אפילו לא שומע מה שאנחנו עושים שם כל יום. אז זאת בדיחה. זה מנדלבליט, זאת חיות, והנה פה, מול בית ראש הממשלה. וממשיכים. כן, אנחנו רואים כאן שהעסק מתחיל להתפזר. פתאום חוקיים, זה לפני 11 בלילה, אסור להפריע? לא, תראה, אתה יודע מה מפריע לי גם? הפסיקה של בגץ באופן עקבי אומרת שאין להפגין מול איש ציבור. מול ביתו של איש ציבור צריך מידתיות, כי יש פרטיות גם לשכנים ולא שופטים, צריך מידתיות וצריך לעשות את זה רחוק. אני לא יודע איפה נעלמה הפסיקה, איפה נעלמה האכיפה, איפה נעלמו החוקים במקרה הזה. זה פשוט תעלומה, ואת התעלומה הזו באמת צריך לדרוש... אין שום תעלומה, זה הכל ברור, שמאל ימין, זה כל המשחק. אנחנו חברים, נצא להפסקה אחרונה, ומיד נשוב כאן לשקט שסוף סוף נהיה כאן, מיד. כאן חברים, רבע שעה אחרונה שקטה יחסית, אבל שתבינו מה זה שקט. את הרעשים האלה ממשיכים התושבים כאן לסבול יום ולילה באופן קבוע, כולל שישי שבת. כותב לי כאן אבי, 50,000 מפגיני הימין, לא צריך אישור לצאת לרחובות לזעזע את כל הדגים. הוא כותב את זה בהמשך לזה שהמשטרה מאשרת כאן הפגנה שהיא בלי רישיון, הכל בסדר ואין שום בעיה לעשות את זה. ברור שלא ייתנו את זה, אבל אני חושב שאת ה... תוך 5 דקות 500 יעצרו. אני חושב שהימין, פעילי הימין, נכון שיש בין מחלוקות בין ארגונים, זה לא הנקודה דווקא, אני חושב שהם לא יודעים לטייל את הכוח שלהם נכון. הם גם לא יודעים איפה להפגין. הפגנה הייתה צריכה להיות מול הכנסת כל היום נגד גוש הימין. מפגיני הימין היו צריכים להפגין נגד גוש הימין. אנחנו שלחנו אתכם לכנסת, כך הם צריכים לומר. אתם לא מפטרים את מנדלבליט, אתם מכירים את... אתם רק כותבים מכתבים, אתם רק זורמים, אתם לא עושים שום דבר. אתם נותנים לו יועמ"שית של משרד ראש הממשלה להמשיך. אתם נותנים הפגנות כאלה. אתם לא עושים שום דבר. אתם לא מייצגים אותנו. אנחנו נותנים לכם כל הזמן יותר ויותר מנדטים, ואתם לא מייצגים אותנו. ההפגנה, מה לעשות? צריך לומר את האמת, צריכה להיות של מצביע ימין נגד אלה שלא עושים שום דבר. בועז, זה מתחבר לעובדה שחייב בחירות ויפה שעה אחת קודם. הממשלה הזו נידונה מראש לכישלון. הממשלה הזו צריכה כמה שיותר מהר להסתיים על מנת שתהיה פה איזושהי ממשלה עם גוש ימין. במיוחד אנחנו רואים את הסקרים ואת המצב היום של גוש ימין, שהוא גוש ימין משמעותי ללא ליברמן, שיכלו מה שנקרא למשול ולממש אג'נדה. הממשלה הזו צריכה להסתיים. אביחי, אתה כל כך צודק. אתה יודע, דיברנו על זה כבר בעבר, שאנחנו חושבים שהממשלה הזאת היא לא ברת קיום, היא מתנהלת איכשהו. ראש הממשלה די לא מסוגל להמשיך לתפקד כמו שהוא עשה בגל הראשון. ולגבי חברי הכנסת שבועז ציין, אני חושב שהמצביעים הבינו שהגענו לשעת השין עם הנציגים שלנו בכנסת. אי אפשר יותר להתחבא מאחורי, לפטר, לא לפטר, להסביר תירוצים, למה לא עושים את זה?
בוחרים יגידו לנציגי הציבור, אם אתם לא מסוגלים לפעול, אז בבקשה תפנו את מקומכם למי שמסוגל לפעול. זה לא יכול להימשך כך. להגיע למצב שבו אנחנו נמצאים כרגע ולהמשיך להתנהל בו כרגיל, זה לא יכול לקרות. הבעיה היא שבקונסטלציה הפוליטית כיום, אם נופלת הממשלה, אנחנו מקבלים את בני גנץ כראש ממשלה למשך חצי שנה, וזה המשך של ההסכמים הקואליציונים ההזויים. איך אומרים, read my lips, בני גנץ לא יהיה ראש ממשלה. אם ראש הממשלה נתניהו... בני גנץ לא יהיה כאן ראש ממשלה, לא אצל נתניהו. לא יהיה ראש ממשלה עם מבחר, אולי יהיה ראש ממשלה בפועל. לא יהיה. זה כחלק מההסכמים הקואליציונים, אלא אם אני... שום סיכוי, טוב. אני תמיד אמרתי את הסייג שבו יכול להיות שיהיו מעל 70 חברי כנסת שלא יתמכו בו, ואז ראש הממשלה נתניהו... טוב, בואו רגע לפני שנעבור כאן למה שכותב לנו יחזקאל טלקר כאן, לוואטסאפ שלנו. בואו נסכם את הערב הארוך הזה. הפגנה הסתיימה ללא שנפרצו המחסומים, צריך לומר, למרות האיום הזה, למרות כל מה שהיה... מהצנוניות מצד שמאל, היו צנוניות כאלה ואחרות. לא נפרצו המחסומים, אבל כשאני אומר מחסומים, אני מדבר במיוחד על... חסון המעון. לשער של מעון ראש הממשלה אף אחד לא הגיע. הייתה כאן שמירה אדוקה של המשטרה, בקטע הזה היא נערכה כמו שצריך, צריך לומר, צריך משהו של המשטרה של המשטרה, היא נערכה בצורה מצוינת, היא שמרה על הסדר, ולא קל לשמור מתפרעים כאלה, אתה יודע, גם דוחפים אחד על השני על המחסומים. לא ראיתי כאן, אני לא יודע, אני לא בדקתי, אבל לא ראיתי כאן, ואני אומר את זה די באחריות, כנסות למפירי קורונה, מפירי החוק, לא ראינו כאן, ראינו התקהלויות, ראינו כל מיני דברים, ועדיין אנחנו רואים כאן את השוטרים, אתם רואים, מתעמתים עם כל מיני אנשים, לא משנה אם שמאל או ימין, אבל הם צריכים לעשות את העבודה שלהם, זו השורה התחתונה. אז המשטרה עשתה את העבודה שלה, אפשרה את ההפגנה הזאת כפי שהיא החליטה, ושמרה על הסדר. צריך לומר את זה בחינות, המשטרה שמרה על הסדר. זה בעניין הזה. נכון, אתה צודק. המשטרה שמרה על הסדר, אבל כשאני רואה את הבריקדות האלה סביב בית ראש הממשלה, כאשר אין שום בעיה שתתקיים הפגנה, בואו, אם היא חוקית ואם היא לגיטימית, אין שום בעיה, הפגנת שמאל, זכותם המלאה להפגין, אף אחד לא מדבר על זה. אבל כשאנחנו מדברים, ראינו פה עשרות אם לא מאות של שוטרים, זה לא הגיוני. ולמה הם פה? לא בכדי רק לשמור על הסדר, אלא בכדי להגן בגוף על ראש ממשלת ישראל ועל משפחתו. זה לא יכול לקרות במדינה דמוקרטית. שוב, זכותכם להפגין. לא תיתכן אלימות כזאת. בוא, אז עם כל הכבוד, המשטרה פה לא שמרה על הסדר, אלא היא שמרה על אי הסדר, על האנרכיה שהייתה פה. סדר הוא דבר במובנו השורשי חוקי. במובן פה היא שמרה על אי הסדר. עכשיו אני רוצה להזכיר לך שאנחנו חזינו בסרטון לפני שבוע של שוטרים שנותנים דוח לילדה בת 13 או לילד בן 14 על שרוצים לתת, סליחה, על אי עטיית מסכה. פה היה צריך פה סיירת של דוחות לתפוס אחד אחד. אני הסתכלתי, ראיתי שמאות מהם לא היו, סליחה, עשרות מהם לא היו עם מסכות. זה הזמן היה לתת הדוחות, לא להיות חזקים, להיות חזקים על האזרחים הקטנים ועל הילדים ה-14. לכאן, ראית את מה שאני ראיתי, גם בדרך לכאן באו רבים ברחובות וגם פה ללא מסכות. נכון. ולא ראיתי מישהו שטיפל בעניין הזה. במיוחד בהתקהלות כזו, אבל כמו שאני אומר, המשטרה יודעת לאכוף את החוקים על החלשים, יודעת לאכוף את החוקים על האזרחים הבודדים. אבל כשמדובר פה בהפגנה בלתי חוקית, הפגנה אלימה, אלימה במובן של זריקת חפצים, הדברים טוב, לא נעשים. כותב לנו כאן יחזקאל טלקר, כותב לנו, המדינה בפשיטת רגל ממזמן, כל מוסדות המדינה לא מתפקדים, וכולי וכולי. אבל בואו נעשה סדר. המדינה לא בפשיטת רגל, רחוקה בפשיטת רגל, במצב מצוין מרוב מדינות העולם, במיוחד אם נשווה את עצמנו לאירופה, המצב כאן הוא מצוין, וגם מוסדות המדינה מתפקדים. אז זה שיש ליקויים פה ושם ודברים, ואנחנו גם בתקופה לא פשוטה, זה בסדר, אבל המדינה, עזרה, מתפקדת מצוין. המדינה מתפקדת מצוין לפני הקורונה, והמדינה תתפקד מצוין אחרי הקורונה ובזמן הקורונה. כפי שאמרת, טעויות נעשו וטעויות יעשו, אנחנו עובדים תוך כדי, אבל יש לנו ראש ממשלה שמתפקד, עושה עבודה נהדרת, ואם רק היו נותנים לו לעבוד... אני רוצה להתקן רגע להודעה של המשטרה. עכשיו שימו לב, אנחנו מדברים על אנרכיה, אנחנו מדברים על זה,
אז דוברות המשטרה, כן, עכשיו המשטרה כאן כן מדברת לציבור ומוסרת, שמה שבא לה היא מוסרת, מה ששואלים אותה לא. אבל כך מוסרת המשטרה, שכמה מאות מפגינים יצאו בתהלוכה לכיוון מרכז העיר ירושלים, חוסמים כאן את ציר הרכבת הקלה. מפקד מחוז ירושלים ניצב דורון ידיד נמצא במקום, הוא מפקד על כוחות המשטרה שפועלים להשבת הסדר הציבורי. אז אם כן, חוסמים גם את הציר של הרכבת הקלה. יש לנו פה תושב השכונה שרוצה להם. חסיד גדול שלכם, אנחנו גרים בקומה חמישית. בוא בשב איתנו רגע, בוא, קדימה. אנחנו גרים כאן, ערב טוב. מה שמך? בנימין. כן. יש 24 דיירים בבניין הזה, אנחנו שכנים, זאת אשתי, ואני מקווה שאפילו אחוז אחד מהכללות של השכנים שלנו לא יעלה על המפגינים. לי יש רק עוד משפט אחד נוסף, אנחנו מקשיב לתוכנית שלך כל ערב. כל מה שאמרתם, אמת ויציב. אבל יש לי תוספת קטנה, מחשבה. אלה שמפגינים כאן חודש שלם, יום ולילה, הם לא נראים לי אותנטיים אידיאולוגיה של דמוקרטיה. יש לי הרגשה שמישהו מממן אותם לשבת כאן יום ולילה. לך יש הרגשה לנו, יש הוכחות, אתה יודע, זה ביחד עובד יפה. מה שם לך בבקשה? שפרה. מה אתם עוברים כאן? מה? מה אתם עוברים כאן? What are we going through here? גיהנום. סובלים. סובלים מהרעש. שבת כל היום. ליל שבת ב-12 ברבע בלילה. שש לפני שבת. הם היו פה. אני אומרים שהם כמו הומלסים. הם ישנים שם. אין להם שירותים. אני יודעת איפה כולם הולכים לשירותים, כי גם עם ההפגנה אין שירותים. אני חושבת שזה נורא. נורא, אתם רואים כאן באמת את מה שעובר כאן, ושמענו כאן עוד תושב שבא קודם ואמר על שפונים עכשיו באמצעות עורך דין, ועושים, אני לא יודע אם אתם בתוך העניין הזה, אבל... אני כבר עברתי 85, אז ברוך השם, הייתי 7 שנים ועד בית מספיק לי. הלוואי שיעשו... הייתה איזו צעירה שפנתה אליי ואמרה, הורים שלי שגרים כאן, זה אתם אולי? יכול להיות. יכול להיות, לא יודע. שעברו לכאן ורוצים ליהנות מהשקט ובסופו של דבר... נכון, זה ברנהולד. כן, לא חשוב. כן, אז יש פה עוד... האוכלוסייה כאן שגרה היא מבוגרת... אנשים, רחביה זה שם דבר. כן, אני מדבר כאן, בדיוק כאן מול מעון ראש הממשלה. הנה, אנחנו גרים כאן בבניין הזה, 24 שכנים מבוגרים, מעל 90, מעל 80, ולא יום ולא לילה. זה אבסורד. מה אתה מצפה מהשר אוחנה, מממשלת ישראל, ממשטרת ישראל? קודם נתחיל עם המשטרה. המשטרה היא לקיים, איך יכול להיות שתהיה הפגנה בלי רישיון, תסביר לי. מתחילת הערב, אין לכם רישיון, עופו מפה. כל המחאה פה היא בלי רישיון, באופן קבוע, כמעט באופן קבוע. אז כאן ביום שישי הידוע שאסרו למעצר את האלוף משנה. אני א' הייתי מור... אנחנו ראינו מהחלון. הנתיב לאוטובוסים. היה בעיתון שמזוז על בית המשפט העליון לפני 20 שנה אמר, אם מישהו חוסם נתיב תחבורה, הוא צריך לשבת 20 שנה בכלא. זה אמר כיום נכון. שופט בית המשפט העליון. אז אנחנו ראינו אותו כאן, האוטובוס הגיע, הוא לא יכול לעשות פנייה ימינה מקינג ג'ורג' הנה, אז הוא נשאר תקוע בצומת. בינתיים, צפירות של כל המכוניות מאחוריו פה, מהמכוניות מקרן היסוד, והאוטובוס עומד תקוע. עד ששני שוטרים באו, הלכו לפניו עם הידיים לפנות אנשים כדי לתת לאוטובוס להיכנס לנתיף שלו. זה חוקי? אז, לא, אז מה הוא אמר על בוס משנה הזה? הוא אומר, אם זה לא חוקי, אני גם אלך נגד החוק. א', הייתי מוריד לו אותו לדרגת תוראי, וב', שלא יקבל את הפנסיה של אלוף משנה אם הוא, הולך נגד, אם הוא מצהיר שהוא הולך נגד החוק. מה, הוא אלוף משנה בצהל? בושה וחרפה. אתה המון שנים כאן, תגיד, כשאתה מסתכל היום על דור הדבר, חמישי, כן. בכלל, כשאתה מסתכל כאן על הדברים, מיוחד כאן בירושלים, המדינה השתנתה לנו? אתה הולך אחורה, אני יודע, שנות ה-80, 70. תראה, אמרתי, אני דור חמישי ירושלמי, ואף אחד לא הפגין כשלא היה לנו מה לאכול. זה אנחנו, הסבים שהגיעו כציונים אמיתיים. עכשיו, היום כל דבר מגיע לי, מגיע לי. כמה מכוניות חדשות נכנסות כל שנה למדינה? זה אנשים שצועקים לחם עבודה? זה אבסורד. אתה מסתכל מבחינת המצב, אתה אומר המצב...
מצוין. מצוין. הנה, אני אומר את זה, כל הסטטיסטיקות אומרות את זה. היה בעיתון עכשיו שיש על כמה זה, מיליארדים של שקלים שישראלים יושבים עליהם ולא יודעים בדיוק איפה להשקיע אותם. אז מה אתם צועקים? המצב מבחינתך הוא מצוין יחסית לתקופות אחרות. זה, טוב, זה, זה, זה ברור. אבל אני מדבר על המצב הפוליטי. המצב הזה, נתת כאן את הדוגמה שאני לוקח, ולזה כיוונתי, שבשנות ה-80, אם קצין היה מתבטא ככה, היו זורקים אותו. היו זורקים אותו, וזה לא קורה היום. כאילו, המערכת אחד, מבטרת. בדיוק, אני אמרתי להוריד את האלוף משנה הזה לדרגת תוראי. אם הוא מצהיר שהוא ללך נגד החוק, אז מי אתה? והוא מקבל מזכורת של פנסיונר? אמר היום חבר הכנסת מיש עתיד, שאם המדינה תדרוש להיכנס, הממשלה תודיע על סגר, לא צריך להיכנס לסגר. שעיר. נבחר ציבור. אני לא תגיד לכם מה שאני מאחל לו. בסדר. לא, אברי גלעד דיבר על המחאה פה לפני שבועיים, כי הוא האחיין שלו. אנחנו בני דודים. אז הוא אמר, אנחנו... עכשיו אני מבין מאיפה יש לו קצת רקע, קצת עניינים. אז הוא אמר שאנחנו חושבים למכור את הדירה. ולחפש דירה, התחלנו לחפש דירה כבר. אבל אני אוהב את הנוף, אני אוהב את המקום. מה, אני עכשיו אתחיל להזיז את הספרייה שלי והכל, זה אבסורד. בגלל מפגינים, שמפגינים בלי רישיון, ובגלל שהמשטרה לא עושה שום דבר, אתה חשבת לעבור מכאן. נכון, נכון, ברצינות. יש לי כבר כמה סוכנים שכבר חיפשו. דרך אגב, מה זאת אומרת... מחירי דירות גם יורדים ממצב כזה, מן הסתם. הפגנה נותנים שעתיים. התחלתם ב-6, תגמרו ב-8. אבל לא לגמור ב-11. מה, אנחנו כלבים שלא... כל ערב יש לנו הפגנה. כבר חודש, הם גרים פה. הם גרים פה, ואחד הולך עם מיקרופון. השיר שהוא כל הזמן שר, הוא נראה לי אחד שאני לא יודע אם הוא יודע לקרוא. אבל לא חשוב. והוא כאן מסתובב, ואני בטוח כמעט שהוא מקבל מימון מאיזשהו לא ידידותי לנו. לא, אני קורא להם את the homeless encampment, כי הם שם כל הזמן, כל השלטים, ו... ירדנו ביום חמישי, יושבת אישה יושבת בלי מסכה, אמרת לה בלי מסכה, מסכה זה מסוכן, היא יושבת כאן. אבל אנחנו בניגוד אליהם צריכים לשמור על הכללים, והתוכנית שלנו פשוט מסתיימת. אני רוצה מאוד להודות לכם, רק בריאות ואריכות ימים. אמן, תודה רבה. וכבוד הוא לי, דור חמישי כאן איתי ובירושלים בירתנו, באמת כבוד, ולסיים אתכם זה היה הכי נפלא כאן. אמי נולדה בוויה דולורוזה, אמא שלי, וסבתא שנולדה בחברון, אז בסדר? תשלחו אותי הביתה שהתוכנית לא תיגמר. תודה רבה, תודה לכם, באמת מעריך את זה. תודה גם לכם שצפיתם בנו, אנחנו נהיה גם מחר עם האולפן הפתוח. תודה לאמרם ולחג'בי ולכל מי שהיה איתנו כאן. תודה רבה ולילה טוב. תודה שנתתם לנו מיקרופון.